פתיחת קופסה של קריסטל בוקס. פעם שנייה שאני פותחת את הקופסה הזאת, הם שלחו לי שוב את הקופסה לביקורת, ואני את האמת ממש נהניתי מפעם שעברה, קיבלתי מלא מוצרים שימושים והשתמשתי בכולם, כולם, ממש אהבתי אחד אחד. נראה לי אם זה היה, אם הייתי יכולה לפתוח קופסה, הייתי פותחת סגנון של קריסטל בוקס. כי מביאים לכם, הנה נייר, גם חטיף, גם נשנוש, גם איפור וגם טיפוח וקישוט ומשהו פרקטי. הנה, זה החודש מאי, קיבלנו קופסה של חודש מאי, ויש פה המון דברים. וואו, יש פה המון דברים. חכו, בוא נתחיל מהשרשרת. קיבלתי שרשרת כזאת, fashion jewelry, מה שכתוב פה, accessory. אוקיי, נראה מאמן, דווקא הייתי ממשימלת מקסי הפורה שלי. ייי, ונפתח את זה פה. אוקיי, פתחתי את זה, אז ככה זה נראה. אז יש לי מין משושה, אני לא יודעת איך קוראים לצורה הגיאומטרית הזאת, עם יהלומים בפנים. אני ראיתי המון כאלה בזמן האחרון, בדרך כלל או עם טיליון אחד כזה גדול, או לבד, וגם עגילים וטבעות. אז זה ממש הולך חזק ביפן, הסגנון הזה. אני הולכת עכשיו לשים את זה עליי. שמתי את השרשרת. אני לא חושבת שהיא כל כך מתאימה לחולצת טי-שוט של סטאר וורס, אבל היא יכולה להתאים עם שמלת מקסי שיש לי אפורה. בעיקרון האיכות נראה סבבה ואני ממש אהבתי את היהלומים. אני מסתכלת לכיוון הזה כי אני מסתכלת על המסך, מי שלא יודע, כי אני צריכה לראות איך זה נראה עליי. בעיקרון ממש אהבתי את זה, נראה יפה עליי, רק אם כמובן תלבושת אחרת והכל. בינתיים אני אשאיר את זה עליי, בוא נראה איך זה נראה בהמשך הסרטון. בוא נעבור לדבר הבא. מה זה? זה הכרטיס ביקור של קריסטל בוקס. מי שרוצה להיכנס לאתר ולמצוא יותר פרטים על הקופסה, יכול פשוט להיכנס ל-QR קוד וימצא את כל האינפורמציה שיש בפנים. אז הנה ככה זה נראה. הבא קיבלתי, משהו ממש שימושי, מה שאני אוהבת את זה. שים את זה עליי כבר. קיבלתי מין דבר כזה לשיער, קשת לשיער? גומיה לשיער נראה לי. ככה זה נראה עליי. זה יהיה שימושי כשאני שמה איפור, או כשאני אחרי מקלחת ואני רוצה להוציא את כל השיער שלי מהפנים, או שאני שמה מסכות פנים, שדווקא שיש פה בקופסה. אז קיבלתי שני מסכות פנים, חברות קוריאניות. קיבלתי שני מסכות, אחד מהם אני רואה עם דמויות של ליין, אז ליין ביפן זה כמו וואטסאפ בארץ. הדבר הבא שקיבלתי, שני מוצרים יפנים מחברה שאני מאוד אוהבת ומכירה ביפן, חברה מאוד מאוד פופולרית, קוראים לזה קנמייק. אני דיברתי על זה הרבה בסרטונים שלי, אולי אפילו באינסטגרם שמתי כמה דברים, בסנאפצ'אט עדיין לא. אולי בסנאפצ'אט הראיתי קצת לכם בית מרקחת, אם לא אני אראה לכם. אז אני אפתח את השפתון, רציתי לפתוח את המסקרה, אבל אני אפתח את השפתון קודם. ממש יושב יפה עליי. אז בעיקרון יש לי את המוצר הזה אולי בגוון אחר, אולי אפילו נגמר לי ואני צריכה לזרוק, אז הביאו לי חדש ואני מאוד מאוד שמחה. קנמייק אחלה חברה יפנית, בעיקרון מיועדת לצעירות, אבל אני רואה גם הרבה נשים משתמשות בזה כי זה מוצר ממש מעולה. אז קיבלתי את המאסקרה, חשבתי שזה מאסקרה אבל זה לא מאסקרה, זה קנמייק קוויק לוש קולר, אז זה בסיס לרסים שכנראה מעגל את הרסים. בוא נשים את זה עליי. אז אני אעשה קצת פה. אז יש לי את המאסקרה עליי ואת הלאש קרלר וגם סרטון עליי, אני כולי מבסוטה, קיבלתי מוצרים שאני מאוד אוהבת. אז הנה הסיכה שלי, פתחתי אותה מהאריזה שלה. אז קיבלתי חתלתול שמביא מזל ופרח של סקורה
או פלאם, אחד מהם. ואת השרשרת ממה שנראה פה אפשר להוריד, מי שרוצה רק להשתמש בזה, זה לא הגילים, שלא תגיד, אה, זה הגיל, נראה, לא, זה לא הגיל. אני לא אתלה את זה על החולצה שלי, אני לא רוצה לעשות חורים על החולצה היפה שלי, של סטאר וורס, עם עיצוב כזה של 70's, אני מאוד אוהבת את זה. ונראה לי נתלה את זה על ז'קט ג'ינס כזה, אתם מכירים, יש להם כיסים כזה, אז זה יראה ממש מקסים. ומאוד אהבתי. המוצר הבא והאחרון, חטיף, אז משהו מצוין בקופסה הזאת, מביאים לכם איפור, מביאים לכם טיפוח לפנים, מביאים לכם אקססורי שימושי כשאתם מטפחים את עצמכם או משהו כזה, תכשיטים, עוד תכשיט, וגם חטיף. באמת, אם יכולתי לפתוח קופסה מדי, מתישהו, הייתי פותחת בסגנון הזה, הכל ביחד בקופסה אחת, זה מושלם. אז קיבלתי חטיף קוריאני בשם הום פלאמס, כי זה הדבר היחיד שכתוב פה באנגלית. יש לזה שם הזוי, אין לי מושג איך לבטא את המילים האלה בקוריאנית, הנה זה פה. אני אנסה, זזנג אייה. אמרתי את זה נכון, אני מצטערת לצופים הקוריאנים שלי. הם צופים בי בכלל, זה נראה לי כמו ביסלי בטעם בצל, נכון? כמה שאני מתגעגעת לביסלי. אני מקווה שזה גם בטעם בצל, ולא באמת פלאם. אוקיי? ככה זה נראה, דווקא מאוד מאוד שונה, אפשר לשים את זה על האצבע. זה חטיף מתוק. זה כאילו מאוד פריך, יש לזה ציפוי סוכר כזה מוזר, הוא עושה אותו מבריק, אבל מוזר לי, כי זה נראה לי כמו חטיף מלוח וקרנצ'י וסייברי, אז זה בסוף מתוק ועם סומסום. הסיבה היחידה שזה מוזר לי בגלל שאני חושבת על ביסלי וזה לא ביסלי, זה הסיבה, זה לא מגעיל, זה מתוק, סבבה, יש לה קרנצ'יות מצוינת, אבל זה לא ביסלי, זה הבעיה שזה, זה מזכיר לי ביסלי, הטקסטורה, גם הקרנצ'יות, אבל זה לא, זה מתוק, זה סוכר, אז הוא רצה. אז אומרים שיש בזה גלוטן ובוטנים וביצה. איך אומרים גלוטן? גלוטן זה גלוטן, נכון? אוקיי. נחמד מצדם שהם אמרו את זה לאלה שאלרגים לדברים האלה, או שאומרים, או לא אוכלים גלוטן. אני בעיקרון מאוד אוהבת את הקופסה הזאת, באמת זו הדעה האישית שלי. אני, כמו שאמרתי, אם יכולתי לפתוח קופסה, זה מה שהייתי עושה. גם חטיף, איפור, טיפוח ממדינות אסיה. אסיה? אסיאתיות. יותר נכון. וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים קישור לקופסה הזאת, זה יהיה בתיבת המידע. קוראים לקופסה קריסטל בוקס, אם מישהו רוצה לחפש בגוגל, אפשרי. וזהו. קופסה של קריסטל בוקס, אני חושבת שזו קופסה ממש מגניבה, כי זה שילוב של מוצרים קוסמטיים של קוריאנים ויפנים וגם נשנוש. אז בואו נתחיל. לקופסה קוראים קריסטל בוקס, והיא מגיעה עם נייר כזה.